שלום לדוקטור אורה גולן, מומחית בניטרול מחסומים רגשיים ממרכז אורה גולן. אז אורה, היום אנחנו נדבר על אלרגיות של המוח והקשר שלהן להפרעות קשב וריכוז. נכון. אנחנו אומרים שהפרעות קשב וריכוז, כשמטפלים בהם, מתייחסים לשלושה חלקים. החלק הראשון מתייחס לחלק הרגשי, לניטרול מחסומים רגשיים, שזה שישה שלבים, שישה מפגשים. החלק השני הוא אלרגיות של המוח. והחלק השלישי זה קצרים פיזיולוגיים בתהליכי חשיבה וריכוז. אלרגיה של המוח זה נשמע משהו שהוא מוזר. אבל למעשה, קודם כל, כשאנחנו חושבים על אלרגיה, אנחנו חושבים, אכלתי משהו, נחשפתי למשהו, וקיבלתי מיד איזושהי ריאקציה, שאני יכולה לקשר מה זה היה. זאת אלרגיה מיידית. אבל הרבה מאוד אלרגיות הן אלרגיות שיש להן תגובה מאוחרת, עד 4 ימים אחרי חשיפה. אנחנו לא תמיד יכולים לקשר מה זה היה. וזה לא תמיד מופיע בצורה של ריאקציה, אלא זה יכול גם להופיע בכל מיני תחושות. את יודעת את התחושה שהרבה אנשים מתארים שאחרי ארוחת צהריים הם עייפים והם רוצים לישון? זה אומר שהריכוז ירד. זה אומר שזה משפיע על המוח, נכון? אז תארי לעצמך שיש דברים כאלה שאנשים אוכלים על בסיס יומי, שהם תקינים, שהם טובים, שהם מזינים, והם כאילו הולכים עם איזה ענן על הראש. הם לא מצליחים כמו הראש בתוך איזשהו ערפל. מה בעיקר יכול לגרום לאלרגיות של המוח? איך אלרגיה נוצרת? בסך הכל הגוף שלנו צריך לתפקד, זו מערכת מאוד משוכללת ומתוחכמת. ואנחנו במהלך היום אוכלים ונחשפים לכל מיני דברים. עכשיו, באורח החיים המערבי, תוך מערכת לחצים מאוד גדולה שאנחנו נמצאים בה, אנחנו אוכלים גם כשאנחנו בלחץ, וזה לא חשוב אם את, בגלל שאת מאחרת, בגלל שעם הבוס יש בעיה, בבית יש בעיה, קיבלת טלפון מהבנק. אנחנו למעשה לא מיועדים לאכול כשאנחנו בלחץ. אם נשווה את המערכת הפיזיולוגית שלנו, כמו לזאת של הזברה. כשהיא אוכלת ומלחכת עשב, היא במצב רגוע. כשהאריה רוצה לטרוף אותה, היא לא תשב ותלחך עשב ולא תאכל ארוחה כי היא תהפוך לארוחה. היא משתמשת בכל המשאבים הפיזיולוגיים שלה כדי לברוח. ואז ברגע שיש רגיעה, אז היא יכולה לקחת זמן להירגע ואז לחזור לאכול. אנחנו, זה לא משנה מה סיבת הלחץ. שוב, זה יכול להיות הבנק, זה יכול להיות איחור. אותו תהליך פיזיולוגי קורה אצלנו. אם אנחנו בזמן הזה אוכלים, אנחנו גורמים לשיבושים בתוך המערכת שלנו. ואז אנחנו יכולים לפתח אלרגיות לדברים מאוד מאוד חיוניים שהם חשובים לקיום שלנו, אבל הגוף יתבלבל ומקשר אותם כבר כמשהו שהוא לא תקין. אני רוצה להדגים לך משהו. אוקיי, שבי רגע ישר, תחזיקי את היד ישר, אני מנסה להוריד את היד ואת מחזיקה, תחזיקי חזק. יפה, היא חזקה, עכשיו יש לך פה סוכר לבן, נכון? כן. תפתחי ושימי קצת ביד. קצת ביד? כן. באיזו יד? לא משנה, ביד השנייה, ככה שלא ישפך. יפה, זהו, מספיק. תחזיקי את היד ישר שוב. תחזיקי. עכשיו את רואה איך הסוכר משפיע עלייך? לא הפעלתי יותר כוח, את יכולה להוריד ויכולה להוריד את הסוכר. סוכר לבן בדרך כלל מחליש את רוב האנשים. אנחנו בודקים דברים שהם מאוד חיוניים לגוף, ויטמינים, מינרלים, חלבונים, סוכרים. וכשמנטרלים את האלרגיה, אנשים מתארים שיורד להם ענן מהראש. שפתאום התבהרה, כאילו שניקית את החלון של הרכב, ופתאום את רואה יותר ברור. אז אני מפסיקה עם הסוכר. אפשר מהפירות. אז רק פירות. אוקיי, המון תודה, דוקטור אורה גולן. בבקשה.